שלום, הסרטון הבא הוא באינטגרל משולש. אנחנו נעשה תרגיל שיהיה בו קורדינטות גליליות. בוא נראה את התרגיל. חשב את האינטגרל המשולש של שורש x בריבוע ועוד y בריבוע dx dy dz על התחום d, כאשר d זה התחום שחסום על ידי z שווה y ועוד 3, z שווה 0 וx בריבוע ועוד y בריבוע שווה 4. עכשיו אנחנו צריכים שני דברים בשביל להרכיב את האינטגרל. אנחנו נצטרך להגיד מה ההיטל שלי, ואחרי זה מי הגופים שחוסמים למעלה ולמטה את ה... את הנפח על ההיטל הזה. אז בוא נתחיל עם ההיטל. בגלל שיש לי פה משוואות של z שווה וz שווה, ההיטל שלי יהיה במישור xy. שימו לב שיש לי פה גליל שבעצם נחתך על ידי שתי מישורים. גליל שאתה חותך אותו מקצה לקצה, ההיטל הוא תמיד העיגול שלו. בוא נראה את זה באמת פה. איך אני לוקח היטל? אני לוקח את המשוואות רק של x ו-y. במקרה שלנו רק של x ו-y זה רק x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 4. ורואה אם נסגרת לי צורה. אם נסגרת לי צורה מעולה, אם לא, אני לוקח את המשוואות של ה-Z, חותך אותם, וזה כבר יסגור לי את הצורה. אבל בוא נראה, אם זה המשוואה של X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 4, האם נסגרת לי צורה? ברור שכן, זה מעגל עם רדיוס 4 במישור XY. אם אני מסתכל במרחב, זה גליל, אבל במישור XY זה מעגל, וזה כמובן משהו סגור. מהרגע שיש לי היטל מעגלי, ולא מעורב פה בשום צורה כדור, כנראה שאני עובר לקורדינטות גליליות, ובוא אני אזכיר לכם את הקורדינטות הגליליות, אז אני כבר יעבור, כי זה בהחלט מה שאני הולך לעשות. אז 99% מהרגע שיש לך היטל מעגלי. אם אין שם כדור, זה כמעט 100% כבר נהיה. אז בוא נראה, מה זה, היטל, מה זה קורדינטות גליליות? זה x שווה r קוסינוס תטא, y שווה r סינוס תטא, z שווה z. יש לנו, אנחנו צריכים לראות איך זז ה-r, המרחק מהראשית, אז הוא זז מ-0, עד שהוא מגיע לשפה שזה הרדיוס, והרדיוס שלנו הוא 2. אגב, פה לא צריך להיות כתוב 4, נתקן את זה. זה 2 ו-2 כמובן. ואני צריך לראות כמה הזווית זזה לי בשביל למלא את החלק של המעגל שלי, בגלל שאצלי זה מעגל מלא, אז הוא זז עד לפה פאי, עד לכאן 3 פאי חלקי 2, 2 פאי. כן? תטא מ-0 עד 2 פאי, ותמיד היה הקוביאן שלי הוא R. יפה, אז רק תקנו פה את הציור, זה בהחלט 2 ו-2 צריך להיות הרדיוסים. אוקיי, אז זה ההיטל במישור XY, ועברנו לקורדינטות גליליות. מלמעלה מלמטה, אז בוא נראה, זה היה ה... רק אני צריך להחליף פה ל-2, זה היה המעגל שלי, ו... אם אני רוצה לדעת איזה גוף היה למטה ולמטה, ואני לא ציירתי, אם הייתי מצייר הייתי רואה שזה למעלה וזה למטה בהיטל הזה, אבל אם אני לא מצייר את זה, אז בוא ניקח איזושהי נקודה בהיטל, נגיד את 0,0, ונציב אותה פה ונציב אותה פה. אז אני רואה שפה זה יוצא 3 ופה זה 0, אז זה יהיה למטה הגוף למעלה וזה יהיה הגוף למטה. אוקיי? אז זה הלמעלה למטה שלי. ואם אני רוצה לעבור ל... כבר עברתי קורדינטות גליליות, אז בואו נעביר רק את החלק הזה, במקום ל-y, ל-r סינוס תטא, אז יצא לי פה r סינוס תטא ועוד 3, והנה אנחנו מוכנים לגבולות אינטגרציה. אז בואו נראה, הראשון בגבולות אינטגרציה זה מלמעלה מלמטה, והחיצוניים זה ההיטל שלי. עכשיו במקרה שזה, זה לא משנה אם אני אקח ראשון את ה-r או את התטא, קחנו היטל שהוא יהיה פולארי, אז... כאן לקחתי את התטא, מ-0 עד 2 פאי, r מ-0 עד 2, יכולתי גם להחליף אותם, זה לא משנה, שני מספרים. זה ההיטל שלי, במישור אם תרצו, r תטא, אחרי שעברתי לקורדינטות גליליות. זה מלמעלה מלמטה, ב-r ותטא. x בריבוע ועוד y בריבוע, אני מזכיר לכם בקורדינטות גליליות, אז x בריבוע ועוד y בריבוע זה r בריבוע, שורש זה r, וזה היה הקוביאן שלי. וזהו, dz, dr, dθ, ויאללה, בוא נפתור את האינטגרל, זה אינטגרל קל. אז בוא נראה, לפי z, זה, יש לי פה 4 ריבוע, זה 4 ריבוע z. צריך להציב את הגבולות אינטגרציה מלמעלה ומלמטה, אז כשאני מציב את זה, אני מקבל 4 שלישית סינוס תטא ועוד 3, 4 ריבוע, שאני מציב את זה, זה 0. בוא נעשה אינטגרל לפי r, זה יוצא 4 רביעית חלקי 4 כפול תטא הוא קבוע כפול סינוס תטא, וזה יוצא 4 שלישית. אז צריך להציב גבול אינטגרציה 2 למעלה, עליון פחות תחתון. כשאני מציב 2 פה, כאן אני מקבל 4, זה 4 סינוס תטא, ופה אני מקבל 8. ונשאר לי רק לעשות אינטגרל לפי תטא. אינטגרל של סינוס תטא זה מינוס קוסינוס תטא, פה זה 8 תטא. אז זה מה שאנחנו מקבלים. להציב 2 פאי ו-0
זה אותו דבר בקוסינוס. בשניהם זה אחד, אבל בגלל שאני צריך לעשות גבול תחתון להפחית, אז החלק הזה יתאפס לי. פה שאני מציב 2 פאי זה 16 פאי, כאן שאני מציב את זה זה 0, אז סך הכל 16 פאי, ופה אנחנו מסיימים. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.